אנחנו במנדט שיש לנו היום עדיין צריכים להיות כפופים לעד 48, כולל 48. לפני שנעשה את הסיום של כל הסיפור הזה, וניסע להם אין הילה וגם נראה, נספר גם על הקורבנות שנפלו במבצע שוטר, אנחנו נשלים את התמונה, נעלה פה למעלה, כבר אפשר לראות שם, אתם רואים, במעלה הכביש, מצד ימין, את הקירות החיצוניים שם של אזור החאן, שצביקה הזכיר קודם כמה שהיה בית הקולנוע, אתם זוכרים? במתחם הבילוי והפנאי פה של, של המושב. ומצד השני, אנחנו לא נראה מפה, אבל אנחנו נראה משם, בלי להיכנס פנימה, כדי לא לעצבן את בעלת הבית שם, את הטירה של אל-מהדי. ומה שהכי חשוב לנו, שמבין לבין אנחנו נצא תצפית יפה לבקעת שיר, ונדבר טיפ-טיפה גיאולוגיה, אולי גם טיפ-טיפה איזשהו הקשר היסטורי מסוג אחר, בסדר? זה יהיה בשמש, אז זה לא יהיה ארוך. אז בואו נעלה, ואז נחזור לפה. ככה בין לבין שטחים פרטיים, אולי בעצם בתוך מגרש פרטי של משפחה, והשעה עכשיו היא 3, בין 2 ל-4. אז בואו נעשה את זה ככה מהר ושקט. אני פשוט מחפש את הזווית, להסתכל אל העמק שנמצא מתחתנו. בואו נזכור גם איפה באנו, אתם רואים את הכביש הזה פה מצד שמאל, נכון? זה הכביש שמחבר את צומת כביש 4, צומת אופר, נכון? לכיוון שלנו. הרכס מעלינו, שם, מדרום לנו, זה הרכס של עין רזל. אתם זוכרים, נכון? שם היינו לפני הצהריים. ואתם זוכרים גם את התיאור של טוביה הלר, רכס, ודי, רכס, ודי, זה בדיוק מה שרואים פה. רואים ככה ממש את אפילו זה, במקרה הזה זה אפילו לא ודי, רואים פה את הוודי, את הנחל שנשפך לפה לכיוון הים, אבל אתם רואים שכאן מתחיל כבר משהו אחר, מעבר לגבעות ולוודיות, מתחילים להיפתח לנו פה בקעות. וזו עוד הבקעה הקטנה יחסית, שנקראת בקעת שיר, עוד מעט נבין מאיפה השם, בקעת שיר. ומעבר לה, מעבר לגבעה הזאת שעליה אנחנו נמצאים, נפתח העמק הגדול של בקעת מהר"ל, שבשוליים שלו, בשדות ישראל, היינו קודם, אבל בעצם הוא נפתח הרחק צפונה. מה זה הבקעות האלה? בכלל הכרמל כאזור הררי מאוד, סבוך מאוד, נדיר מאוד למצוא בו בקעות, ובכל זאת אפשר למצוא בכרמל כמה וכמה בקעות, שהסיפור של כמעט כולם הוא אותו סיפור, והסיפור הוא סיפור של וולקניזם, של טוף. תסתכלו רגע, אפילו לא צריך להסתכל מולכם ולראות את הקרקע הדמדמה במדרון, פשוט תסתכלו בקרקע שאתם רואים עכשיו, אווירים. זה כבר הבליה, ההתפוררות של הטוף. סלע צהבהב, לפעמים הוא נראה כצהבהב, לפעמים הוא נראה כאדמדם. והסיפור הגיאולוגי פה הוא מאוד מעניין, אנחנו נעשה את זה ממש בקצרה. פעם, כמו שמתחילה כל הדרכה בגיאולוגיה, פעם היה פה ים, נכון? והים הזה השקיע בתוכו חומרים, כמובן ים רדוד וחם, השקיע בתוכו גם חומרי גיר, גם דולומית, כלומר גם קלצית תלת, עם פחמן תלת חמצני וגם קצת מגנזיום. בשלב מסוים, מתוך הים הזה פורץ הר געש קדום. חבר'ה, כשאני מדבר על הר געש קדום, אני לא מדבר על הרי הגעש ברמת הגולן, שהגיאולוגים מדברים עליהם לכל המאוחר, לכל המוקדם, סליחה, 3.5 מיליון שנה, אלא על הרי געש, אנחנו מדברים על סדר גודל של 80 מיליון שנה לפני זמננו, שכל האזור הזה, עוד פעם, היה בתוך הים, עמוק בתוך הים, הרבה לפני שחלמנו בכלל על הר כרמל, ומתוך הקרקעית הים מתפרצת המגמה, ובונה לנו קונוס געשי, והקונוס הגעשי הזה מורכב בעיקר מיתוף, בעיקר מיתוף ומסקורי, אתם יודעים שהר געש, בדרך כלל בזלת לא רואים על הר געש עצמו, אלא רק במדרונות או במרחבים שמסביב להר געש עצמו, כי בזלת היא נוזלית, היא נוזלת על פני השטח, היא לא תישאר בנקודת הפרצה שלה. מה שרואים על הר געש עצמו זה החומרים המוצקים יותר, ואלה הם הטוף, כמו שרואים כאן, או הסקוריה, שהן חלקיקים קצת יותר גדולים, שאותם רואים גם הרבה בערי הגעש ברמת הגולן. אז הר הגעש, הקונוס הזה, שבנוי כולו מטוף ומסקוריה, מתפרץ, ונוצר לנו פה איזשהו קונוס גדול. הקונוס הזה כמובן לאט לאט הים יגדע אותו, יקטום אותו, הוא יחזור להיות מתחת לפני הים, בשלב מסוים הוא יצופה מעלה בכל מיני שוניות של בעלי חיים שניצלו את, נקרא לזה, את הקרקעית המאוד רדודה של הים, שכבר ישב על הר געש למעשה, בתוצאה ההתפתחות של שונית אלמוגים. מי שמכיר את, ולא רק שונית אלמוגים, בכלל המון המון בעלי חיים, מי שילך היום לנחל מערות למשל, יוכל לראות קירות עצומים של רודיסטים, של כל מיני מאובנים, מאובן מה שנקרא, מאובן המנחה של התקופה, של בעלי חיים שחיו באותם אזורים, מעל הקרקעית של הים, לפעמים גם אפילו מעל ערי הגעש הקבורים בתוך המים, ולאט לאט, הרכס הזה כולו, ופה כבר הסיפור מבחינה גיאולוגית נעצר כאן, אנחנו לא ממשיך לשלבים הבאים שכבר קשורים להרי געש אחרים בכרמל, אבל בשלב מסוים כל האזור הזה מתרומם,
הוא מתרומם, הים נסוג, והתוצאה היא בסופו של דבר הר כרמל, שבנוי בחלקו, בחלקים, בקטמים שלו, כן? לא רק מסלעים קשים, אלא גם מסלעים רכים וסחיפים מאוד כמו טוף. מה יקרה עכשיו? יבואו הגשמים, ייווצרו נחלים, נכון? נחלים ראשוניים על פני השטח, נחלים צעירים שיתחילו להתחתר, והחלק הרך ביותר, הקל ביותר להתחתרות דרכו יהיה כמובן אזור הטוף, ולכן כאשר הטוף הרך הזה, אתם רואים את הקרקע, זה בסוף קרקע מאוד רכה, מאוד פריחה, וכאשר הנחלים האלה יתחתרו בטוף, כבר יהיה להם קל מאוד, הם יתחתרו כבר לרוחב, ולכן אנחנו נקבל פה בקעות יחסית רחבות. וזה הסיפור של בקעת שיר, זה הסיפור של בקעת מערב, וזה הסיפור של בקעת אלון בכרמל ובקעת נדר. יש לנו עוד כמה, בקעת עדן באזור זיכרון יעקב, כולן בעצם בקעות טופיות. כאן אפילו לאורך השנים היו פה, ממש הצטברו פה, אפילו היה תקופה שממש התפרנסו מזה וקרו פה טוף. אתם יודעים שהטוף זה חומר שמשתמשים איתו גם לריבוד כבישים וגם לכל מיני אלמנטים תעשייתיים אחרים. גינון זה לא טוף אגב, מה ששמים בגינון זה לא טוף. קוראים לזה טוף בטעות, זה סקוריה, זה לא טוף. מה שיש לכם בגינון זה לא הדבר הזה, זה חומרים קצת יותר גדולים, שזה הסקוריה. בסדר? טוף זה מה שמשמשים איתו בעיקר לריבוד ולאיתום. בשורה התחתונה, זה הסיפור הגיאולוגי, אבל הבקעה הזאת, פה אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, בקעת שיר. מי היה שיר? מי זה שיר? שיר ראשי תיבות? שבתאי יהודה רפפורט. שבתאי יהודה רפפורט, שהיה אחד מ... למעשה היה רבה של פראג בסוף המאה ה-19, כן? שאנחנו מדברים, סוף המאה ה-19. כאשר אנחנו מדברים על פראג, אז בואו נזכור רגע שאנחנו נמצאים בקרם מהר"ל. המהר"ל מפראג. שבתאי יהודה רפפורט גם הוא מגיע מפראג. מה הקטע פה עם פראג? אנחנו בכל זאת בארץ ישראל. והתשובה היא שנכון, באזור בקרם מהר"ל מתיישבים יהודים, רובם הגדול מצ'כוסלובקיה, חלק מתיישבים הראשונים של עין איילה, הסמוכה גם הם מצ'כוסלובקיה, וועדת שמות, כמו שהחליטה לקרוא למקום הזה, על שמו של המהר"ל. בקעת גולם, באיזה מקום? גולם. קרם מהר"ל, אבל מי היה שמואל יהודה רפפורט, שבתאי יהודה רפפורט, מעבר לזה שהיה רב, רבה של פראג, הוא היה תלמיד חכם, יליד גליציה, מזרח אירופה, אדם שמודים גדל עמוק בתוך עולם הישיבות החרדי-ליטאי של אותה תקופה, ואפילו לא רק זה, אלא ניסה לביתו של הרב ברוך הלר, מי שמכיר בעולם הישיבות, קוראים לו הקצות, קצות החושן, אחד מגדולי הקצויס קוראים לו, כן? מגדולי האחרונים, מהחריף שבחריפים של האחרונים, שככה... רק המצטיינים מצליחים להבין מה הוא אומר, ואיך הוא מנתח את הסוגיות, ומי שהתחתן עם הבת שלו היה אותו רפפורט. אלא שרפפורט, באיזשהו שלב קצת צינה את הכיוון שלו, ומי אלם חמודות חרדי שיושב ולומד ועוסק והוגה ומתפלפל, הוא מחליט שמאוד מאוד מעניין אותו להתחיל לבחון בצורה קצת יותר מחקרית את עולם היהדות. באותם ימים לדבר על יהדות, על תורה מצד אחד, ועל האלמנט המחקרי, המדעי, זה היה נחשב כמעט צלם בהיכל, אבל הוא הראשון שמתחיל לכתוב ספרים מהיבטים היסטוריים ממש, ולא דתיים, על דמויות כמו רשי ורבנו סעדיה גאון ואחרים, והוא, עוד פעם, זה היה השלב הראשון. בשלב השני הוא מתחיל להתעמק בכל מיני אלמנטים יותר מחקרים, היסטוריים, איך נוצר התלמוד, איך נוצרה המשנה, אלמנטים שקשורים לריאליה ותנ"ך, והוא למעשה מאלה שמייסדים את מה שנקרא חוכמת ישראל במזרח אירופה. שאני אומר חוכמת ישראל, מי שמכיר את סיפור תנועת חוכמת ישראל, זה תנועה שקמה במערב אירופה, שלקחה את היהדות בעידן ההשכלה, כשהעולם היהודי כולו, או חלקו, לא כולו, אבל חלקו, ודאי במערב אירופה, מתחיל לתת פרספקטיבות מדעיות, מחפש כל הזמן את הצדדים הרציונליים, וכבר לא כל כך מקבל על מסורות וסיפורים כמובנים מאליהם, אבל זה היה בעיקר במערב אירופה. הסיפורי צונץ וגייגר, ותזכירו לי מי עוד, אבל כל החוקרים של אותה תקופה של אחרי דנה, או אחרי פרוץ ההשכלה, והרב רפפורט לקח את העולם הזה והביא אותו אל אירופה, התחלה למזרח אירופה, לאחר מכן הוא מתמנה כרבה של פראג, ופראג באותם ימים יש יהודים שהם מאוד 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 משכילים, ומסתכלים על הרב רפפורט בעיניים קצת כאילו כאיזה מין שמרן, ומצד שני יש הרבה יהודים חרדים שרואים את הרב רפפורט כאיזשהו סוג של משכיל ומתנגד, ומחקר, כמו שקוראים לזה בעולם החרדי, והוא ככה, הוא גם היה איש שכנראה מאוד, לא היה, בוא נגיד, הוא לא נרתע מלהגיע לקרבות ולוויכוחים,
בשלב מסוים הוא נאלץ להתפטר מפראג, אבל הוא, מקהילתה של פראג, אבל הוא היה באמת דמות, הוא כתב לו מהספרים, ואמרנו, אחד מראשי תנועת חוכמת ישראל במזרח אירופה, שמואל יהודה רפפורט, שוועדת שמות משום מה החליטה להנציח אותו דווקא בבקעה הזאת. אנחנו עברנו בדרך לכאן, ראינו את החאן, שמתם לב, לא נעצרנו לידו, חאן שכנראה בתוכו, זה לא או מסגד או חאן, זה גם חאן וגם מסגד, זה מין חאן גדול, שבתוכו אפשר למצוא מי שיכנס פנימה, ועוד פעם, לכאורה אסור, שמעתם מצביקה שייך לוואקף, אבל כשאני בא לבד לפה, ככה, אני נתגנב פנימה, ומאוד מאוד יפה שם בפנים, ואפשר לראות שם גם את המסגד עם שלושת הכיפות, יש שם גם ככה כמה לוחות עם כתובות אבן בערבית, זה באמת היה מסגד, ועוד פעם, המסגד היה כחלק מחאן, אבל עוד פעם, זה לא באמת חאן. כמו שאמרתי פה למישהו קודם, אתם יודעים שיש בארץ, מקובל לומר שיש חאנים ויש חנטרישים. לא כל חאן, לא כל מה שקוראים חאן הוא חאן. חאן שלא יושב על דרך ראשית לא יכול להיות חאן. במקרה הזה זה כנראה איזושהי וילה גדולה של אדם גדול ועשיר פה, כנראה, כנראה במאה ה-19 או סוף המאה ה-18 שנבנתה, ובשלב מסוים נבנתה בתוכה גם, נבנה בתוכה גם המסגד. לצד החאן, בשיא גובה הדיונה או הרכס הזה, נמצאת הטירה, ראיתם אותה? אהבתם מבט, אפשר אפילו לראות שם ככה את כל קו החזית של הטירה. ושוב פעם, הגברת שקנתה שם מספרת לכולם שזה מבנה צלבני גדול, זה סיפורי אבירים. תיכנסו לשם פעם ותראו שם כל מיני סיפורי אבירים וכל מיני, אתם יודעים, ריהוט בהתאם. מה? אבל זהו, האמת היא שמהר אל-מהדי, בנו של מחמוד אל-מהדי, שזו הייתה עתירה שלו, אומר שאבא שלו הוא ראה אותה, בונה אותו בידיים. אז להגיד לכם מי צודק, לא יודע, זה לא צלבני. חד משמעית לא צלבני, גם אפשר לראות את צורת הבנייה, צורת האבנים, אין שם שום דבר שמזכיר בנייה צלבנית. זה כנראה מבנה שנבנה, אם לא במאה ה-20, אז במאה ה-19. אבל... בטון. מה? אומרים שהשתמש בחומרי ביטון. לא, זה שיש בטון זה לא אומר, יכול להיות שחיזקו אותה לאורך השנים. מה זה? שיקום. יש אומרים שהשתמש באבנים מקיסריה, ולכן זה נראה צלבני. לא, אבל החומרי בנייה שם לא, אתה מסתכל עליה, אין שם סיטוט אלכסוני, ואין שם כמעט בכלל את הבטן הזה של הבנייה צלבנית. זה לא נראה, אולי פה ושם כן שילבו את זה, אבל זה ודאי לא מבנה צלבני. כך או אחרת, אותה גברת שצביקה סיפר עליה, קונה את המקום, הופכת אותו בעצם לבית מלון, הופכת אותו בעצם לשטח פרטי שלה, כאילו אקס טריטוריה, לא קשור בכלל למושב, ומי שיכנס שם פעם באמת יוכל לראות איזה מין מלון בוטיק כזה, מאוד יפה, מאוד אותנטי כזה, אתה מרגיש כאילו אתה נמצא עכשיו ולא יודע איפה, בדמשק, אבל המחירים בהתאם, כמו שאומרים. זה לא שייך למשפחת אל-קאדי? אל-מהדי. אל-קאדי? זה הייתה עתירה של אל-מהדי, זה היה הבית שבו הוא קלה את השבועים שלו, זה היה בעצם הבית שלו, זה היה... מה? טוב, אנחנו נחזור לרכבים, שימו לב, התחנה הבאה שלנו והאחרונה תהיה אנדרטת אלכסנדרוני בעין איילה. וזה אומר שאנחנו יורדים חזרה אל הכביש הראשי, כביש 4, פונים שמאלה, מגיעים לצומת הכניסה לעין איילה, פונים ימינה לעין איילה, נוסעים את כל הכביש של עין איילה, חוצים את כל עין איילה, עד שנגמר הכביש, שם האנדרטה, בסדר? בערך 10 דקות רבע שעה נסיעה. עתירה. מה זה היום? בית מלון אקסקלוסיבי? זהו, לא נותנים להיכנס יותר. החאן
בסדר, על הגבעה מכיוון מזרח, פעם מי שהסתובב שם, יש שם המון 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 ארכיאולוגיה, יש שם אתר מקראי, יש כאלה שמזהים אותו כאתר מקביל ודומה לאל אחוואת, מי שמכיר את חפירות אדם זרטל, ליד קציר, כן, כן, של השרדונה, של השרדונה, של אותם פלישתים כביכול, שהגיעו אלינו מסיציליה. כי ככה, ככה קוראים להם. לא שרדונה. שרדונה, כן. שרדונה. זה מאותו מקום, מאותו מקום. מאותו מקום, שרדונה, קרה גם. לא מסיציליה, אלא מסרדיניה. מסרדיניה, מסרדיניה. ססארי, מססארי. אז מקום דומה, מבנה דומה, מבחינה ארכיטקטונית, אדריכלית, ארכיאולוגית, מוצאים גם פה מעלינו, וזה נושא בפני עצמו, שווה פעם לטייל שם, יש שם גם המון... הגבעה שמעל בית הכנסת. יש זיהוי? אני לא יודע איך הם קוראים להם במקום, אבל יש שם המון אתרים. כן, המקום נכפה. זיהוי של שם מקראי או מה? לא, אני לא מכיר זיהוי של שם מקראי. אבל אני רוצה להגיד מילה אחת על אתר שנמצא בכניסה לכרם מהר"ל, וזה חוות מקורה. חוות מקורה, לא יודע מי ששם לב, ממש לפני השין ג' של מהר"ל. יש שם שלט גדול, החווה עצמה לא נמצאת ב... כן, החווה עצמה לא נמצאת בכניסה ליישוב, אלא באיזה מין דרך שנכנסת פנימה שם בשולי אחד מערי הגעש פה באזור, פה כמה וכמה מוקדי התפרצות וולקנית, והסיפור הוא כזה שתראו, בשנות ה-50, כאשר כרם מהר"ל הוא מושב קטן, וצביקה סיפר קודם כמה הוא היה דל ועני וקשה, קשה, קשה, וחקלאות פה לא כל כך התרוממה בשלב הראשון, ו... הייתה פינת חמד אחת, וזו הפינה של אזור חוות מקורה. חוות מקורה הייתה חווה יחסית יפה ומפותחת מאוד בתקופה של איגזים, ואחרי הנסיגה או אחרי הבריחה של ערביי איגזים, מי שקיבל את המקום, אמרתי לכם, מי שהיה מסודר מלכתחילה, מה שלא יהיה, זה אלמדי. אלמדי שתה לו את הטירה פה למעלה, אבל הוא הבין שאת הטירה הוא כבר לא יכול להמשיך לחיות בתוך הכפר. אז כאיזושהי הסכמה שבשתיקה הוא קיבל את האדמות של מקורה. אבל אנחנו כמה שנים, כאשר הוא כבר לא עמד לו כוחו להחזיק את החווה שם, כבר לא כל כך היה לו את... הוא עצמו כבר היה אדם מבוגר, וגם באופן כללי כבר לא היה לו את המשאבים להמשיך ולעבוד שם. אז הוא עזב, ומי שקיבל את המקום, מחדש הייתה המדינה, הייתה הסוכנות, והסוכנות הייתה צריכה להחליט למי מעבירה את השטח. עכשיו מדובר על השטח של 400 דונה מסביב, חווה פוריה, אדמות נהדרות, אדמת טוף שהיא מאוד פוריה, קבוצה של כמה מעיינות טובים שנובעים כל השנה. והיה ברור לגמרי לאנשי כרם מהר"ל, שבצר להם במצבם הכלכלי, חקלאי המאוד קשה, זה הפינה שלהם נשוא ידיים, לא הבינו בכלל מי נתן את זה לאלמדי אחרי המלחמה, והנה סוף סוף זה ההזדמנות. אבל הסוכנות, מסיבותיה שלה, החליטה להעניק את זה לעורך דין חיפאי בשם סלומון, שהוא בעצם נכדו של יואל משה סלומון, לא שיואל משה סלומון קשור לעסקה הזאת, אבל הוא היה הסיפור, הוא היה עורך דין חיפאי, והדבר הזה עורר... חתום על הסכם הקנייה עם הבריטים והערבים. בחיפה? קראת העצמאות, כן. אוקיי. הוא היה משיטה בתיווך בין היהודים לערבים והבריטים. הנה, למדנו עליו עוד משהו, כעורך דין, אני מניח שהיה חשוב לחתום. הוא היה עורך דין מאוד נחשב בחיפה, והוא קיבל את השטח פה, וזהו, הדבר הזה, בשנים הראשונות מאוד מאוד עצבן את האנשים פה, והיו פה מלחמות, ומי שילך לאינטרנט יכול למצוא המון כתבות עיתונות, באותה תקופה, כיתה עיתונות, מאבקים משפטיים, אבל קק"ל נותרה בשאלה, לא יודע מה היה, מה עמד מאחורי הסיפור הזה, היה פה כנראה איזושהי הסכמה שבשתיקה, אני לא יודע מה הוא נתן, מה הוא קיבל, אבל המשפחה, זו אותה משפחה עד היום, למעשה משפחת סלומון, שהייתה מחותנת עם משפחת רלוב, משפחת רלוב היא בעצם המשפחה שמחזיקה עד היום את החווה הזאת, יש שם היום בית בד אורגני, מאוד מצליח, לא רק זיתים, מנסים שם עוד דברים, אבל... מה? יקב. כן, יש שם גם יקב קטן, לדעתי זה עדיין יותר שמן מאשר יין. היין רציני מאוד. יין אמפורה. אמפורה, אמפורה, הם קוראים לזה אמפורה, נכון? משהו מאוד יוקרתי ויקר. כן, ככל שאני יודע, חווה נחשבת בעיקר בגלל השמן, אבל אוקיי, אבל אם אתה אומרים שהיין הוא כל כך זה, אז אני חוזר בי. בכל מקרה, סיפור, עוד פעם, זרקתי לכם אייקון, זה נושא שהוא מאוד רגיש עד היום בכרם מהר"ל. סיפור של חוות מקורה, בעיקר הוותיקים פה, זה פצע. מי שרוצה אחר כך ללך יקרא, יעמיק בזה, אנקדוטה קטנה. מה מקור השם? מקורה? לא יודע. לא יודע, אני יודע שסלומון שקיבל את החווה קרא לה מכורה. נשמע כבר יותר טוב.
אבל מה מקור השם הקורא, אני לא יודע. אנחנו, כאמור, לבית לאנדרטה של עין איילה בקצה המושב. מה זה מקור בערבית? קורה? נמצאים בתוך מושב עין איילה, למעשה בקצה המושב. מושב עין איילה, כמו שאתם כבר מבינים, הוא לא עין רזל. עין רזל, אנחנו יודעים, נמצא בעצם על הרכס של מדרון הכרמל, שבו היינו לפני הצהריים. אבל הכפר, המושב עצמו, מושב עין איילה עצמו, הוקם רק לאחר מלחמת השחרור ב-1949. גם הוא הוקם על ידי יהודים שהגיעו גם מצ'כוסלובקיה, גם פה ושם, גם מהונגריה ואולי גם מטרנסילבניה. איפה הבחורה שהייתה פה קודם? כבר לא פה? הנה היא. בואי, הנה, יש לנו פה... וגם את? זהו, יש לנו פה שתי... שתי ילידות. זהו, יש לנו פה ילידת עין איילה, שכבר לא גרה פה היום. ויש לנו תושבת עין איילה עכשווית, כן. אז אחר כך אתם מוזמנות להוסיף משהו, לא כמו צבי, לא חצי שעה, אבל טוב. אז זהו, אנחנו סיפרנו קודם את סיפור, בסופו של דבר הסיפור של כיבוש אקזים לא היה איזשהו אירוע קשה במיוחד למזלנו. בסופו של דבר הכפר נכבש די בקלות, כאשר מי שהשתתף בכפר, בקרב עצמו, אמרנו, בפעולה מכרעת, כן, ביום אחרי שהייתה צריכה להיות, כבר היו גדוד 33, יחד עם פלוגה מסוימת בגדוד 35, בסיוע של קצת כרמלי, קצת גולני, קצת, אמרנו, קצת חיל הים, קצת חיל האוויר, וארטילריה. אבל, בסופו של דבר, גם בפעולה היעילה הזאת, לצערנו הרב, אנחנו סופרים 9 הרוגים. הסיפור של האנדרטה פה הוא הסיפור, שוב פעם, לא של לחימה, אלא של תקלה. גדוד, סליחה, פלוגה ג', פלוגה ד', סליחה, מגדוד 35, פלוגה שמורכבת, רובה הגדול, כמעט כולה למעשה, מניצולי שואה, שעולים לארץ ישראל, חלקם ממש, יש לי פה ממש את הסיפורים שלהם, מי שרצה אחר כך, תוכל, אני אקרא בכל כמה מהסיפורים בקצרה, אחר כך מי שרצה, אני ממש אני אעביר ביניכם, באמת, יש פה אנשים שהם נצר אחרון, יש פה אנשים שהם עברו כבר את כל מה ששמעתם מצביקה, כן? כל מה שכבר עברו בשואה, ויש אנשים שהשאירו משפחה פה, משפחה שם, והגיעו לפה כדי למות, לצערנו הרב. ואיך הם מתו, זה באמת סיפור עצוב, כי כאשר גדוד 33 אמור להסתער מדרום לכיוון איגזים, הם אמורים לקבל תגבורת מכיוון מערב, מהאזור שלנו כאן, מכיוון הכביש. בפלוגה ד' של גדוד 35 עולה, פלוגה ד' או פלוגה ד' מגדוד 35, מטפסת מערבה, מגיעה קרוב מאוד לגדוד 33, ואז מתחיל השלב, שאמרנו, השלב המקדים שבו אמור השריון לתת ארטילריה כבדה לכיוון איגזים, ולאחר כמה דקות, מיד עם תום הארטילריה, הסתערות של חיילי, של חירניקים, והם משתלטים על הכפר. וממש, בזמן שמתח המרגמות נורה לכיוון הכפר, קורה אסון. מה קרה פה בדיוק? שוב פעם, אנחנו נשמע את טוביה. כל הפקדים האלו היו תוצרת הארץ, בתעשייה הצבאית של ההגנה בזמנו, נקרא זנף כזה, והפגז התחיל להידרדר באוויר ונפל בין החבר'ה האלו על יד העץ, ואז נהרגו שם איזה 6, 7 או 8 איש. אני בינתיים נתתי פקודת הסתערות והסתערנו על הכפר. כשאתה הסתערת על הכפר, אתה ידעת שם מה קרה לחברים מגדוד 35? אז עוד פעם, מי שלא הצליח להבין מתוך התיאור של טוביה, פגז מרגמה, אחד מהרבה פגזי מרגמה שנורו,
מאבד את הזנה שלו. מי שלא יודע, באותן ימים כל התעשייה של המרגמות הייתה תוצרת ישראל, תוצרת טס, ולא הכל היה בדיוק מי יודע מה על פי התקנים והכל היה משוכלל, הכל נעשה הרבה פעמים במהירות רבה כדי להגיע כמה שאפשר לחזית, ובאחד אחד מפגזי המרגמות האלה פשוט איבד את הזנב שלו. הזנב הוא בעצם, מי שלא יודע, הזנב הוא, הוא בעצם המתווה, הוא כמו ההגה של המרגמה. הוא מייצב, הוא גם זה שנותן לה את ה... איפה אתה צריך להגיע בסוף. וכאשר הזנב נופל מאחורה, בעצם המרגמה נופלת במקור ממש בקו ישר. ולצערנו הרב זה קורה בדיוק בזמן שאותם חיילים מגדוד 35 אוכלים ארוחת צהריים, זה נופל עליהם והורג במקום שבעה, עוד שניים ילכו לעולמם בעקבות הסיפור הזה לאחר הפציעה שלהם. אני רוצה, רגע, קודם כל בואו נזכיר את השמות שלהם, של התשעה הללו, וממש על חלקם נגיד ממש כמה מילים בקצרה. סגן יונס נה, יונס נה היה מפקד הכוח הזה, יליד 1922, כלומר הוא נהרג בגיל 26. יונה נולד בירושלים, אבל כבר בגיל צעיר הוריו שהיו אנשי אקדמיה הרצו באוניברסיטה האמריקאית בביירות, אז המשפחה עברה לביירות, הוא גר בביירות, והוא היה חבר אגודת המכבי בביירות, מקדיש לה את כל זמנו ומרצו, אבל היה אמור, כשסיים תיכון והיה אמור ללכת ללמוד משפטים, בדיוק אימו הגרמנים, הנאצים, רומל, על גבולות ארץ ישראל, הוא עזב הכל, הלך לארץ ישראל, התגייס לצבא הבריטי, ומאז אימץ לעצמו מנהג קבוע. כל קרב שהוא היה משתתף בו, גם בצבא הבריטי, ולאחר מכן, כאשר הוא שוב פעם עוזב את ביתו, ומצטרף אל קרבות מלחמת השחרור, הוא היה משאיר מכתב למפקד בשטח. במפקד, כמה שהוא היה בן יחיד, אז במכתב הוא תמיד היה מתנצל לפני ההורים שלו על הצער הגדול שהוא גרם להם בעצם מותו, ואם הוא חזר בחיים, אז הוא היה מקבל את המכתב חזרה והכל בסדר, ואם חלילה לא, אז ההורים לפחות יוכלו להבין מה היה לו בלב ברגע שזה קרה. אז אמרנו ב-1947, שוב פעם, הוא עוזב הכל, מתמסר למלחמה, הולך מתגייס לאצ"ל, מפקד על אחד הקרבות ביפו, וכמקלען, הוא מוסר למפקד שלו שוב פעם את אותו מכתב. בשלב מסוים הוא שמע שאחד החיילים שלו שהיה נשוי, אשתו הייתה מאוד מאוד חולה ולא היה לבחור הזה אפילו לא היה כסף לקנות תרופות. אז יונה מבקש חופש, עוזב הכל, הולך בחופש שלו לעבוד שבוע, חוזר מהחופש אחרי שבוע, נותן כסף מזומן ביד לחייל שלו, אומר לו הנה לך תעזור לאשתך. בקיצור הוא הציע כל מיני, היו לו כל מיני הצעות ורעיונות שלא התקבלו, הוא הציע לעשות פעולה גדולה בלבנון שאותה הוא הכיר היטב. המפקדה לא קיבלה את הבקשה שלו, אבל לצערנו הרב הקרב האחרון שלו כאן, ושוב פעם, הוא הלך לעולמו בנסיבות קצת מוזרות, אותו פגז מרגמה נפל ממש צמוך עליו והרג אותו, סגן יונס נה. תורה יעקב זולי זולטן קץ, נולד בהונגריה, כן? מת בגיל 20, נהרג פה בגיל 21 בסך הכל. חודש לפני החתונה שלו הוא נהרג, שלושה חודשים בסך הכל אחרי שהגיע ארצה. הוא הגיע, הוא נולד במערב הונגריה, בעיירה יהודית בשם פפסטר, עיירה שגרו בהרבה יהודים. קיבל חינוך ציוני, עלה לארץ ישראל, סליחה, במהלך המלחמה נכנס לגטו, הגיע למחנות הכפייה, בדרך לא דרך, עבר, לא מעט דברים, הצליח לצאת מזה בחיים, לעלות לארץ ישראל, מצטרף לאצ"ל, עולה על סיפון עוניות המעפילים בן הכט, שבסופו של דבר כל נושא גורשו לקפריסין, בסוף סוף סוף הוא יגיע לארץ, ולאחר שלושה חודשים רצופים שבהם מולחן בלי הפסקה, עד שקיבל סוף סוף קיבל חופשה קצרה לבקר את ארוסתו, אבל יום אחד אחרי שהוא קיבל את החופשה, מזעיקים אותו, אומרים לו תגיע מהר לשטח, יש מבצע, הוא מגיע למבצע שוטר ולצערנו הרב נהרג. זולי קץ. בנימין ויגדורוביץ' נולד בצ'כוסלובקיה. בגיל, אפילו לא בגיל 18, בגיל 17 וחצי נופל פה באיגזים. באמת, משפחה שעברה תלאות קשות מאוד, עבר ממחנה ריכוז אחד למשנהו, מחנות השמדה, ראה את הרצח ואת ההשמדה של בני קהילתו. הצליח לעלות לארץ במסגרת עליית הנוער ב-1947, מצטרף לחוות הנוער של ביתר בשוני, מצטרף משם לאצ"ל. ביפו הוא משמש כחובש, באותו קרב של יונס נה משמש כחובש, אחד החברים שלו נפצע
ותחת אש הוא לוקח עם, כן, תרמיל עזרה ראשונה ביד אחת, רימון ביד שנייה, מסתער תחת אש, מצליח להציל את חברו, מגיע, משתמש, לאחר מכן נלחם בקרבות ברמלה ובאשדוד, בקרבות עשרת הימים, מבצע דני, גם שם הוא הציל לא מעט לוחמים כחובש, מגיע לגדוד 35, כאן לאיגזים ונהרג בפגז המרגמה. משה סמואל, נולד בצ'ך סלובקיה, נהרג פה בגיל 20, גם הוא אחד משארית הפלטה, הצליח לנצל ולצאת בשלום מהשואה שירדה לאירופה, הגיע לכאן, התגייס ישר לאצ"ל, והגיע ממש תוך שבועות ספורים, מרגע שהגיע לארץ, נפל פה בעין רזל. תורה יהודה וולשטיין, נולד, הוא היה מבוגר שבחבורה, נולד, אין עליו הרבה פרטים, באתר יזכור, אבל הוא נהרג בגיל 31. מאיר בונגר, יליד הונגריה, נהרג פה בגיל 20 בסך הכל. משפחה שעסקה במסחר, סיים תיכון במסגרת מלחמת העולם השנייה, ההורים וארבעת הילדים נשלחו למחנה אושוויץ. ההורים ושתי הבנות נהרגו, נרצחו בשואה, ומאיר ואחותו הצליחו להינצל. עולים לארץ ישראל, מאיר מצטרף, לפני זה הם עלו בחוות נוער בגרמניה, עלו משם לארץ ישראל, דרך ההכשרה, עבר אימונים צבאיים של ההגנה, התגייס בסופו של דבר לאלכסנדרוני ונפל במבצע שוטר, השאיר אחריו בסך הכל מכל המשפחה רק אחות אחת. צבי ברקוביץ', יליד צ'כוסלובקיה, נהרג פה בגיל 24. מיכאל ויטמן, נולד בפולין ונהרג פה בגיל 21, גם הוא מבוגרי פלוגת ביתר. ויעקב מרקוביץ', יליד פולין, נהרג פה בגיל 26. תשעת ההרוגים של מבצע שוטר, צערנו הרב. תעבירו ביניכם, מי שירצה ככה לקרוא ולראות את התמונות והסיפורים. אני רוצה להגיד כמה מילים בכלל על מה שקורה בעקבות המלחמה, בעקבות המבצע הזה. המבצע הזה, שמצד אחד עושה סוף סוף, מביא את השקט ואת התנועה הרציפה והשקטה בכביש החוף לחיפה, אבל מצד שני מעורר לא מעט כעס באום. האום שרואה מה קורה, רואה שלושה כפרים גדולים, למעשה ניטשים לחלוטין, לאחר מכן גם נחרבים, מקים ועדת חקירה, שולח לפה ועדת חקירה של האום כדי לחקור מה קורה פה. ולאחר מכן יש לי פה את המכתב של האום, אני לא אקרא לכם אותו כרגע, כולו גם באנגלית, אני לא יודע, הוא גם מאוד ארוך, בסדר, אבל הם מאוד מאוד באים בטענות, א', איך אתם מעזים לצאת למבצע בזמן הפוגה? דבר שני, למה נהרגו פה כל כך הרבה אנשים? וג', למה כל הבתים, למה כל האנשים נאלצו לעזוב? בסדר, תיארתם את הכביש, פתחתם את הכביש, ניצחתם את הלוחמים, למה, איפה נעלמו האזרחים? הדבר האחרון, למה הרסתם את הכפרים? ובן גוריון מבין מה קורה, ומחליט לשלוח את יושפט הרכבי, לימים אלוף בצה"ל, כדי לנסח את התשובה הישראלית אל העניין הזה. ויושפט הרכבי יושב כמובן יחד עם בן גוריון ועם עוד כמה בכירים נוספים, ומנסים לגבש איזושהי אמירה, או נקרא לזה איזשהו מכתב, נקרא לזה כתב הגנה, והסבר למה עשינו את מה שעשינו. אני לא אקרא לכם את כל מה שהוא כותב, אני אקרא לכם ממש את השני סעיפים האחרונים מתוך מכתב ארוך שכולל יותר מ-20 סעיפים, בסדר? כך הוא כותב, נכון שמספר ניכר של בתים בכפר ג'אבה ועין רזל נהרס. יש לזכור ששני כפרים אלו סמוכים לכביש. הבתים שנהרסו הם אותם הבתים שמהם היו יורים על התנועה והשולטים על הכביש. ההרס שנעשה היה כאמצעי שהחליט לנוקטו המפקד המקומי, כלומר זה לא החלטה מלמעלה, זה החלטה המפקד בשטח, למנוע הסתננות לתוך הבתים וצליפה על התנועה. המפקד פעל בעניין זה לפי תקנות ההגנה 1945, שחוקרו בכלל הבריטים, והם עדיין בתוקפם, ולפי תקנות אלו הוא רשאי לפוצץ בתים שמהם יורים, ופיצוץ זהו עונש והתראה. העובדה שבאיגזים, שבסוף נכנעה, לא פגעו דיה להעמיד שאין דרכנו להרס טנק. כלומר, איגזים לא הרסו מיד אחרי המלחמה, בניגוד לעין רזל וג'אבה, והנה אתם רואים הוכחה, איגזים רחוקה מהכביש, את הבתים שלה לא הרסנו. כסיכום הוא כותב, אחד, הכפרים היו פורי סדר. כלומר, זה שההמונים עזבו, כולם היו פורי סדר שם, לא היו שם הרבה חובבי ציון. רוב תושביהם, שתיים, רוב תושביהם עזבו לפני כניסתנו. וזה אגב הוא צדק, עין רזל וג'אבה וגם איגזים, ברובם הגדול, רוב האוכלוסייה, נטשה לפני המבצע, אבל מצד שני צריך לומר שהם נטשו לא בגלל ש...
מתגעגעו לקרובים שלהם בוואדי ערה, אלא בעיקר בגלל ההפגזות הקשות מאוד שהיו כאן לפני, עוד לפני מבצע שוטר. שלוש, גירשנו משם רק את הפורעים שנותרו. אז זה נאמר, אוקיי. הפעולה ארבע הייתה משטרתית ונעשתה בידיעת מטה האום. זה אנחנו יודעים שפשוט לא נכון, כן? וחמש, ההרס היה כאמצעי ביטחון ובהתאם לחוקי הארץ. ככה נהוג פה, זה המנהג, מה עוד שעוד הבריטים הבינו שככה זה עובד פה. וכל האמור למעלה, אין הממשלה הזמנית יכולה לקבל על עצמה את הדין ואינה רואה מדוע יש להפלות את הכפרים הללו שברחו מכפרם בגלל הפלישה של מדינות ערב מכפרים אחרים שגם הם ברחו. הממשלה הזמנית בדעה שגורלם של הכפרים אלו לא יכול להיות שונה מגורל שאר הפליטים, כלומר אין שום סיכוי להחזיר אותם חזרה, הם לא שונים מפליטים אחרים שעזבו את הכפרים שלהם. זו הייתה המדיניות של ממשלת ישראל בעקבות המבצע הזה. האום כמובן מאוד לא אהב את זה. תראו מה כותב, מה כותבת ועדת שביתת הנשק של האום כמסקנה של חקירה שהיא עשתה לאחר המבצע הזה. הצבא הישראלי אילת את תושבי הכפרים לפנותם והרס בשיטתיות שניים מהם. לא הייתה שום הוכחה לכך שתושבי הכפרים הללו תשבו את הכביש, תקפו את הכביש הראשי לתל אביב, תל אביב חיפה. שימו לב, התושבים לא תקפו, הם לא, זאת אומרת, תוכיח שמי שתקף היה תושב. לך נמצא את הבחור שזרק עכשיו רימון, את הבחור שבא בלילה ושם שם האבנים על הכביש. לאחר תחילת ההפוגה השנייה, והצבא הישראלי תקף על אף מהמצב של הצד הערבי, לשאת ולתת עם הצד הישראלי. כך כתב האום באותם ימים. וצריך לזכור שבאותם ימים צריך להבין שהאום לא נתפס אז עדיין כמו שהוא נתפס היום כגוף עוין. זה אותו אום שחצי שנה לפני כן למורת רוחה של הליגה הערבית הכריז על תוכנית החלוקה שחלק ממנה זה מדינה יהודית. זה אותו אום שבאותם ימים יחסית ניסה לעזור ליהודים לפחות ככל שאנחנו מבינים. ולכן כשהאום כותב את זה בן גוריון מאוד חשוב לו לנסח תשובה מסודרת כזאת שתניח את דעתם של השאום גם אם צריך לומר אמיתית, לא כל מה שנכתב בתשובה של, במכתב של הרכבי באמת היה, היה אמת לאמיתה. בשורה התחתונה, מבצע שוטר הוא אחד מסדרה ארוכה מאוד של מבצעים שעושה אלכסנדרוני. תיבת אלכסנדרוני תפורק שנים ספורות אחרי מלחמת העצמאות, דעתי אולי כמעט מיד אחרי מלחמת העצמאות, תפורק. הספיקו להיות לאחר כך עוד שני מחתים נוספים, מחת האחרון מרח לשמו, אבל הוא היה המחת שבעצם נאלץ לפרק את החטיבה, כבר למעשה לא היה בצורך, ויתוקה מחדש, רק שבשנות ה-90, אולי אפילו בעשור הקודם, אני כבר לא זוכר, מחדש, ומי שמכיר היום הוא אלכסנדרוני בעצם אוגדת הגולן, והחטיבה הזאת חזרה להיות פעילה, השתתפה במלחמת לבנון השנייה, והיא פעילה גם היום במסגרת הקרבות, או במסגרת המאמצים שצהל עושה באזור גבול רמת הגולן עם סוריה. לפני שאנחנו נסיים, צריך לומר שאלכסנדרוני שחלה במלחמות ישראל 449 לוחמים. עוד פעם, חטיבה שהתפרקה לאחר המלחמה, לאורך השנים, מבצע קדש, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת ההתשה, מלחמת לבנון הראשונה, עברנו כל כך הרבה מאז, יש לנו כל כך הרבה גיבורים מאז, כל כך הרבה סיפורים, סיפורי גבורה לצערנו שצצו מאז, ובאיזשהו מקום אנשי אלכסנדרוני הרגישו שהסיפור שלהם, התרומה שלהם הלכה ונשכחה. וצריך להבין, הם היו באמת שותפים, אפשר להגיד באמת לבסיס, זאת אומרת לאזור, נקרא לזה למדינת ישראל הצעירה, אפשר להגיד שאל תיקחו כמובן מאליו אזורים כמו רצועת החוף, אזור השרון, מהכרמל ועד תל אביב, כי בסופו של דבר אתם רואים שום דבר לא היה מובן מאליו, הכל היה צריך להילחם. ובסדרה ארוכה מאוד של מבצעים הם אלה שהצליחו בעצם להביא לנו את האזור הזה של חדרה עד גדרה ולמעשה חיפה עד גדרה. ואני רוצה לקרוא לכם, אחר כך גם להשמיע לכם, אנחנו נקדיש את החמש דקות האלה לשמוע את ההמנון של אלכסנדרוני, אבל רק נקרא קודם כל את המילים כדי שתבינו מה אתם הולכים לשמוע, הרבה יותר קל קודם כל לשמוע מילים ואחר כך לשמוע גם את אותם כחלק ממוזיקה. אז כך נקרא ההמנון. תסתכל במפה ותראה כמה דק, כמה צר, זה הקו הקושר את הצפון לדרום, הקנה הצוואר. ואם הוא לא נותק ונשבר ונופץ לרסיסים, יש אולי שיאמרו כאן קראו נפלאות וניסים. ואולי זה נכון, כי עמנו תמיד מניסים התפרנס. אך הקרב על תשח לא היה כך נגמר, אלמלא קצת עזרנו לנס. עובדות הן עמדה ומשלט ומסלול, ועובדות הן כפרים וערים ושדה הגבול, ועובדות הן מגדיאל וכפר סבא ותל השומר, וקלקיליה, סקיה, חיריה ועוד, מי זוכר?
ועובדות הן חמץ, זה שמות של מבצעים, חמץ, מטאטא, מדינה ונמל ושוטר, וחיסול ובינון ונחשון ותיאור ויובל ואפילו יותר. זה נכון, וזה הפזמון, זה נכון, יש אומרים, היא הייתה חטיבה אפורה, אך דורות לוחמים ילמדו, ילכו לאורה. כי אחרי שישקע האבק וניצות זיקוקין יעבור, נשארות העובדות הפשוטות, וצבענו אפור. ועובדה שנזכור לעולם אותו יום חמסין, אתגררנו פצוענו אחד לאחד ליד בית סוסין, וספדנו לרעים ידענו וכנו אחור, אך עובדות המחר ידברו, שם נשבר המצור. ולמדנו היטב איך הקרב מצטייר לו בשחר אפור, כשהטנקן קלקל חטיבה מחותרת ועוד מעט אור. זה נכון, נשמרים מייתה חטיבה אפורה, אך דורות לוחמים ילמדו ילכו לאורה, כי אחרי שישקע האבק וניצות זיקוקין יעבור, נשארות העובדות הפשוטות וצבענו אפור. ובתום הקרבות, התחזרנו מלטרון, מפלוג'ה, מעין גדי, מקולה וקקון, הבטנו על הגבול, קו ירוק, כך קוראים לו כולם, וידענו כי אנו סימנו אותו ובדם. הסתכלנו סביב בזהירות כדי לראות מי חזר ומי לא, וידענו היטב זה עובדה, כל אחד מאיתנו עשה את שלו. שאני ממש מסיים, דבר אחרון, שני דברים. קודם כל, אני חושב שמה שעשינו היום זה, תראו, הרבה מאוד מגיעים לכרמל ונוסעים בכביש הזה ביום-יום, מטיילים פה, עובדים פה, גרים פה, לא הרבה מכירים את הסיפור שסיפרנו היום. ודאי, ודאי, ודאי שלא הרבה יודעים להגיד על חטיבת אלכסנדרוני ועל הגדודים שלחמו פה ועל אנשים שבאמת, באמת, באמת הקימו את המדינה הזאת, הקימו את המדינה הזאת על הרגליים, כן?
וצריך להבין, מדבר פה על מלחמת העצמאות, שום דבר לא היה מובן עליו לפני זה. ולכן גם בהנחה שרובכם הגדול, ודאי אלה שמדריכים, לא תגיעו לכאן, תעשו ימים שלמים כמו שעשינו היום מסביב למבצע נמל ומבצע שוטר, אבל לספר את הסיפור הזה, לשלב תחנה אחת בכל טיול, באחד האתרים, אם לא באים באנדרטה פה ואם באנדרטה בטנטורה, או אם באחד הנקודות שראינו היום. אפילו כמדריכים, אם אין את האפשרות אפילו לספר את הסיפור דרך האוטובוס, להשמיע את האמון של אלכסנדרוני, להגיד משהו. זו חטיבה שעוד פעם, הסיפור שלה, זו חטיבה שנאבקת היום על הזיכרון שלה. זה אפילו לא החטיבה, זה הוותיקים שלה, זה אנשים מבוגרים שנשארו מהם אולי שניים בחיים היום, גם הם מעל גיל 90. אבל יש להם סיפור גדול, הם תרמו תרומה גדולה למדינה הזאת. ואני חושב שאם כל אחד ייקח משהו מהסיפור הזה היום ויעביר איתו הלאה, אז זה חשוב. אני כבר אומר שאני, בעזרת השם, כחלק ממבצע שהרבה מורי דרך לוקחים על עצמם ביום הזיכרון, לוקחים אנדרטה אחת ועומדים בה ביום הזיכרון שעה, שעתיים לפני הצפירה, קצת אחרי הצפירה, ומקבלים את הציבור ומספרים את הסיפור שמסביב לאנדרטה, אז אני אהיה כאן ביום הזיכרון, ואתם מוזמנים להודיע, לפרסם, לשלוח את האנשים לכאן. יהיו פה עוד הרבה אנשים, אנחנו גם נביא לכאן בוגרי החטיבה, אנשים שאומנם כבר לא לחמו בתש"ח, אבל אנשים שמתעסקים היום בזיכרון של אלכסנדרוני. יש פה אנשים טובים גם מתוכן איילה וגם מהאזור, חלקם משפחות של נופלים, שאת השמות שלהם אתם רואים פה, שיהיו פה ביום הזיכרון. ועוד פעם, תעבירו את הסיפור הזה הלאה, תציעו לאנשים בימים האלה של ערב יום הזיכרון, וגם כל השנה נזכור משהו, להגיע, לעבור כאן ולהיכנס ולראות. זהו, דבר אחרון, אני רוצה להגיד תודה רבה שוב פעם לאנשי עמיתים לטיולים, על כל הארגון מסביב ועל כל הפרסום, לאנשי בשבילנו היקרים, על הבנייה של הסיור. על הובלת הסיור, וזהו, תודה רבה לצוות פה של בשבילנו, ותודה רבה לצלם שלנו, תודה רבה לפיני, אברהם הצלם שלנו. הכל יעלה אחר כך ליוטיוב אגב, לא יודע כמה זמן, שבוע, שבועיים, חודש, כל הסיור הזה יהיה ביוטיוב, ויהיה גם סיכום שיעלה גם לעיתונות אצל פיני. איפה פיני? תודה, פיני. אז זהו, תודה רבה לכולכם, ושבוע מצוין, תודה רבה, אנחנו עושים פה תפילת מנחה. אם לא הייתי נוכח בגלל שיחה חשובה שהייתה לי. איתן, תודה רבה. תודה, יגאל.